שלום לכם, ערב טוב. עד כמה שזה נשמע לא סביר, היום נרשמה עוד עלייה בטמפרטורות, לא מאוד רצינית, אבל כן עלייה של מעלה 2 שהורגשה כמעט בכל האזורים. סוף השבוע יש לנו קצת שינויים, אחר קצת ירידה, שבת שום מתחמם, אבל השיא והדבר שאליו אנחנו נערכים זה יום ראשון שאז מגיע אלינו שקע שרבי, ויהיה חם מאוד מאוד בכל אזורי הארץ. אבל בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. שמיים בהירים בדרך כלל, אין משהו ככה יוצא דופן. 17 עד 14 מעלות בהרים, 17 עד 13 לאורך מישור חוף, 18 בצפון הנגב, 20 מעלות באילת. הנה מה שצפוי לנו למחר, שמיים בהירים, יש מקומות בעיקר בדרום שהטמפרטורה כבר מעל 30 מעלות. כן נרגיש מחר ירידה בטמפרטורות באופן יחסי למה שהיה לנו היום. 20 מעלות בלבד בהרים, זה עדיין 2 מעלות מעל הממוצע לאורך מישור חוף, 23 עד 24 מעלות בצפון הנגב, 24 אילת 32 מעלות, אבל הנה כבר תשקיף לימים הקרובים. אז אמרנו מחר ירידה קלה בטמפרטורות, מתחמם בשבת, עוד יותר מתחמם ביום ראשון, ראשון עלייה ניכרת בטמפרטורות, ממש שרב בכל אזורי הארץ. אם הממוצע לתקופה הזאת בירושלים הוא 18 מעלות, יום ראשון אנחנו עם 29 מעלות, לאורך מישור החוף יהיו 32-35 מעלות, באזורים הדרומיים כבר יהיה בסביבות 35-37 מעלות, אבל אז בין ראשון לשני ירידה ניכרת בטמפרטורות, אפילו נרגיש את זה ביום ראשון בשעות הערב לילה, שני ירידה ניכרת בטמפרטורות, זה אולי יהיה מלווה בקצת טפטופים, בעיקר בצפון, ושלישי הטמפרטורות ממשיכות לרדת, ויהיו אפילו נמוכות מהממוצע לעונה. אנחנו כמובן נמשיך ונעדכן. עד כאן, וערב טוב.